התמונה שם... היא נעשתה אז בזמן הלימודים שלי בגרמניה, בהתחלת הלימודים שלי. ומה זה מתאר? אני מתאר מצב של, של כאוס מלחמה. כלי הרס. כלי הרס בשטח. נדמה לי... שזה גם כתוצאה ממלחמת מלחמת סיני באותו זמן. יש שם צלבים? הצלבים הם בעצם, זה אמור להיות זה, עמודי חשמל שנהפכים לפחות למין עד למלחמה אכזרית. כן.